טוב, אני רוצה לדבר כמה מילים על העניין הזה שהיה עם המכירה של אחי יוסף. קראנו בתורה שיוסף נגלה לאחים ואומר להם, אני יוסף. אחרי זה כתוב, וידבר איתם וינחם על ליבם, ואז כתוב, ויבכה להם, שיוסף בוכה עליהם. על מה הוא בוכה? אומרים חז"ל... יצא נשמתם או שהוא סיפר עליהם. אז בואו נראה, מה כתוב פה במפרשים. כתוב במפרשים ככה, וינשק לכל אחיו, ויבכה להם. מה אתה בוכה? יוסף לא סתם בוכה. ואחרי כן דיברו אחיו איתו. אומר הזוהר הקדוש, שיוסף היה לו רוח הקודש. והוא ראה שכל השבטים עתידים נגלות. והוא ראה שבית המקדש יחרב. והוא ראה שעשרת השבטים יגלו. ועוד דבר הוא ראה, אומר הבני שלמה. הוא ראה שאותם עשרה שבטים, אותם השבטים יהיו עשרה הרוגי מלכות. שבאו בגלגול על שמכרו אותו. לכן כתוב ויבכה עליהם. מה זה עליהם? ראשי תיבות עליהם. על יוד הרוגי מלכות. שמעתם? עליהם, על יוד הרוגי מלכות. ולמה השבטים לא בכו? למה הם לא בכו? אומר רבי לוי יצחק שניאורסון, זה אבא של הרבי מלובביץ', שהיה מקובל גדול. אומר, הם נענשו מידה כנגד מידה. הם סילקו את השכינה מיעקב אבינו, נסתלקה מהם השכונה ולא ראו ברוח הקודש שהם יבואו בגלגול. אומר, מה אומר להם יוסף? ואתה אל תעצבו. עכשיו אל תעצבו. למה זה ואתה? מה זה ואתה? אומר, עכשיו אתם לא תהיו עצובים, אבל בעתיד כן יהיה צער גדול בגלל עשרת הרוגי מלכות. אומר, החסד לאברהם, אתם יודעים שבעשרת הרוגי מלכות קרה משהו נורא, כפי שנקריא לכם את המדרש הזה. יש מדרש, אני ככה אסיים במדרש הזה. מדרש אלה הזכרה. נתן הקדוש ברוך הוא בלב הקיסר של רומי ללמוד את התורה של משה מפי חכמים וזקנים. התחיל ללמוד את התורה, ומה הוא מגיע? לפסוק בפרשת משפטים, מה כתוב שם? וגונב איש ומחרו ונמצא בידו מות יומת. ציווה למלא פלטרו מנעלים. למה הוא ציווה למלא את כל הארמון נעליים? כי הוא למד שבתנ"ך כתוב שהם מכרו אותו בעבור נעליים. קיבלו כסף והם קיבלו מה שנקרא מתנה, זוגות נעליים. אז קודם כל הוא ציווה למלא את כל הארמון נעליים. טוב, נו ואז מה? קורא לחכמי ישראל. אומר לחכמי ישראל, אומר להם, יש לי עומק הדין, תגידו לי ואל תתת את זה, אל תחסו ממני. אמר להם מה? אמר, מי שגונב איש מאחיו מבני ישראל והתעמר בו ומחרו, מה דינו? אחד גנב, מישהו מוכר אותו, והתעמר בו, מה דינו? אמרו לו, כתוב בתורה, מות יומת. אמר להם, אתם חייבים איתה. אמרו לו, למה? אמר להם על מכירת יוסף שמחרו אחיו, ואם הם היו בחיים, אני הייתי דן אותם. אבל עכשיו שהם לא בחיים, אתם תישאו עוון עוונותיכם. הלכו ובדקו את העניין הזה, בישמעאל, בישמעאל ורשבג, בדקו וקיבלו הודעה מהשמיים, גזרה היא מלפניי. לקבל את הגזרה הזאת, אנחנו קוראים את המדרש הזה בתשעה באב. ואז הייתה גזרה שיהיו עשרה הרוגי מלכות, עשרה חכמים כנגד עשרה הרוגי מלכות. הראשון היה רבי שמעון בן גמליאל, אמר, אני נשיא בנשיא מזרעו של דוד מלך ישראל. הוא אומר, רוצה להיהרג תחילה. אומר לו רבי ישמעאל, אני כהן. אז הוא אומר שהוא יהיה ראשון. אמר הקיסר, תפילו גורלות, ומה עשה? הפיל גורלות, אתם יודעים איך קורא לו הפייטן? צפעוני. צפע. נחש, הוא קורא לקיסר הזה. ויפול על הגורל על רבי שמעון בן גמליאל. ציווה הקיסר לחתוך ראשו תחילה, שמשמו, שמקום דמו. לקח את הראש שלו רבי ישמעאל בן יריחה וצבח עליו במר נפש. ובעוד הוא מתעונן, בוכה ומקונן, השקיפה ביתו של הקיסר ורואה יופי של רבי ישמעאל, כהן גדול. אז מה היא אומרת לאבא שלה? אמרת לו, אבא, אני יכולה לבקש בקשה? כן, ביתי, מה אני מבקשת? אני רוצה את היופי הזה של רבי ישמעאל כהן גדול. אמר, מה, מה, מה אני אעשה? אמר, שיפשיטו את אור פניו. ולא יודע מה, כאילו, תקח את האור הזה וכנראה תלביש אותו על איזה בובה, שיהיה כאילו, יהיה לה את היופי שלו, לא יודע מה היא חשבה. והפשיטו, וכיוון שהגיע למקום תפילין, צעק צעקה גדולה ומרה. והזדעזע כיסא הכבוד, הזדעזעו שמיים וארץ. יצא בת קול ואמרה, אם יהיה קול אחר, הפוך את כל העולם לא תוהו ובוהו. ואז הוא שתק. אומרים המפרשים, אומר חסד לאברהם, המקובלים אומרים, למה היה צריך עונש כזה שיפשיטו את האור מעל הפנים שלו? תשובה היא, הם הפשיטו את יוסף, את קטון את הפסים, נגזר שיפשיטו את האור. תראו מה זה.
אחרי זה היה את רבי עקיבא בן יוסף, רבי עקיבא הגדול, לא מכירים את רבי עקיבא, דורש כתרי אותיות. ואז הגיע מכתב למלך, שמה? שמלך הערבי מתפשט בארצו. הלך ואמר, ישימו את רבי עקיבא בית האסורים. לכן הוא היה בית האסורים עד יום הכיפורים. הגיע יום הכיפורים, הוא ציווה שיסרקו את בשרו במסרקות של ברזל. קבוע בגמרא תנית, אני חושב. ואז כתוב שם שהוא אמר, כל יום צעק שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. ואמר, כל חיי חיכיתי לרגע הזה להגיד שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. הוציאו אחרי זה את רבי חנניה בן תרדיון, שהיה נעים בפני הקדוש ברוך הוא, מעולם לא עלה קללת חברו על שפתו. אני מקצר. אחרי זה את רבי יהודה בן ובא, זה היה ערב שבת. אחרי זה את רבי יהודה בן דמה. אחרי זה אומר המדרש את רבי חוצפית התורגמן, שהיפה תואר יפה מראה והיה דומה למלאך השם צבקות. ואחרי זה רבי חנינה בן חכינאי, זה גם היה ערב שבת. אותו יום היה יושב בתענית מבין 12 שנים עד 90 שנים, כתראו כמה זמן היה יושב בתענית. התחיל בקידוש היום ויחולו השמיים עד ויקדש אותו, לא נתנו לו לגמור, הגיע לויקדש אותו, הרגו אותו. אחרי זה את רבי ישבב הסופר וסופו, ואחרי זה את רבי לזר בן שמוע, שהיה בן 105. תראו מה זה, גוי עז פנים אשר לא יישא פנים לזקן ונער לא יכון. אומר, ואותו היום שנהרג היום הכיפורים וציווה הקיסר לאורגו, אז שואלים חזל, אם הם היו כאלה צדיקים, למה אין שוב ארור מכירת יוסף? אומר הזוהר הקדוש, שהיה גזרה על 10 הורגי מלכות על האחים, ולא נמצא בכל הדור שיהיו 10 צדיקים שהם יהיו בדרגה של השבטים הקדושים. אומר, ולמה הם נענשו? אומר לך הדבר כזה. אומר, הם מכרו אותו לעבד ולא ריחמו עליו. יכול להיות שהם, דיברנו על זה שהם היו צריכים, היו צריכים לרחם עליו, והם לא עשו ברחמים עליו, הנה אנחנו מסיימים. אומר, ולכן הם נענשו במידת הדין. עכשיו, מה קרה באמת? וזה נסיים. אומר הרב, מה קרה שהם באמת הם דנו אותו במידת הדין? שימו לב, כתוב, הישנאו אותו ולא יכולו לדברו על השלום, ויראו אותו מרחוק, ובטרם יקרב עליהם והתנכלו אותו לעמיתו. מה זה ויראו אותו מרחוק? בגלל שהסתכלו עליו מרחוק, ולא התקרבו ללב שלו, לכן והתנכלו אותו לעמיתו. יש כאן יסוד גדול. ברגע שאתה רואה מישהו ואתה מסתכל עליו מרחוק, ואתה לא מסתכל על לב שלו מקרוב, מה קורה? והתנכלו אותו לעמיתו, דנים אותו בדין תורה, בלי לעשות לפנים משורת הדין, בלי לדון לקו זכות, בלי לבדוק את העניינים. ולפיכך, מה אומר להם יוסף? גשו נא אליי, והגשו. למה חשוב לך שהם יגשו? הוא אומר להם, יוסף, שמחרתם אותי, לא התקרבתם אליי. עכשיו שנגלתי לכם, תתקרבו ללב שלי. אל תחזרו על אותה טעות. אל תסתכלו אף פעם על מישהו מרחוק, תמיד תסתכלו לב אל לב. אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו, וזה יסוד שמלמד אותנו. יוסף הצדיק, לא להסתכל על מישהו תמיד מרחוק, להסתכל עליו מה שנקרא בגובה העיניים, מלב אל לב, להתחבר ללב שלו. אתה רואה איזה מישהו עשה איזה משהו לא כמו שצריך, אל תדון אותו מיד לקו חובה. תגיד אולי ככה, אולי ככה, תדון לקו זכות, תבדוק למה הוא עשה ככה, למה הוא מתנהג ככה, איפה הוא גדל, איזה משפחה וכולי. אל תדון את האדם עד שתגיע למקומו, שתהיה קרוב אליו. יש כאלה אומרים, מה זה עד שתגיע למקומו? וזה נסיים. כדי לדון אותו אתה צריך להיות בסביבה שהוא גדל, במשפחה שהוא גדל, כמו בית שהוא גדל, חברים כמו שהוא גדל, ורק אז תוכל לדון אותו. וכיוון שלעולם לא תוכל להגיע למקום שלו, אז אנחנו אומרים, עדיף שתדון את עצמך ולא תחפש לדון אחרים. יהיה רצון שנזכה לדון כל אדם לקו זכות, ויהיה רצון שהקדוש ברוך הוא ינקום נקמת דם עבדיו השפוך, גם נקמת 10 הרוגי מלכות. אין לקמות השם, אין לקמות מופיע. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה. שלום וברכה, צופים יקרים ונכבדים. אני רוצה להזמין אתכם לערוץ שלנו, ערוץ כתר אליהו. בערוץ הזה, בעזרת השם, תקבלו שיעורי תורה על פרשת שבוע, חינוך ילדים, שלום בית, אמונה, סיפורים מרגשים ועוד שלל נושאים. כל מה שאתם צריכים בעזרת השם לעשות זה להירשם לערוץ, לשתף אותו הלאה ולזכות עוד ועוד ועוד יהודים שיזכו בעזרת השם לשמוע שיעורי תורה מרגשים וטובים לנשמה היהודית. נחכה לכם, תודה רבה.